ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם, נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו כאן בשיעור תורה נוסף, אקטואליה ויהדות יחד איתכם אל תוך הלילה. וגם היום לצערנו אנחנו עומדים עוד פעם בפני מקרה קשה, פיגוע נורא שקרה היום בכבישי ישראל. מחבל ארור, מחבל מזוהם, שככל הנראה, אהוביי וידידיי, נמצא כאן ומסתובב בינינו יותר, שימו לב, יותר משנה. זאת אומרת, שנה מחבל, אפילו לא פוטנציאלי, כי אחרי שהוא בא ועשה את זה, הוא הראה שהוא לא פוטנציאלי. מסתובב, תחשבו, אם הוא הסתובב, הוא בטוח היה יכול להיות בקהלים הרבה יותר גדולים. אבל משמיים שלחו אותו להיות בכביש. ועם כל הכאב שנרצח היום שוטר, ואנחנו נעמוד על הנקודה הזאת, על זה התוכן של השיעור היום, השם ייקום דמו, ויש עוד כמה פצועים, אבל בלי ספק, מחבל כזה היה יכול לבוא בשקט ולעשות אירוע המונים, פיגוע המונים, אף אחד לא היה עוצר אותו, אף אחד לא היה מעיר לו. ואהוביי וידידיי, בואו תבינו מה קרה. אוטוסטרדה, אנשים נוסעים על 80, 90, 100, מהירות. לפעמים אתם רואים אנשים שהולכים בשוליים. בטוח שהלב היהודי הרחמן שלכם פתאום, אתה יודע מה, אולי נעזור לו, אולי בן אדם מסכן, נתקע. מסכן, תראה את כל הכביש הזה הוא הולך, יש לו עכשיו עוד איזה שעתיים וחצי הליכה בדרך, עוד איזה 3 שעות, אין לו מים, הוא גם סוחב איזה תיק. בטוח שהלב היהודי פימפם ברחמים. ובטוח שהלב היהודי של אותו שוטר, השם ינקום דמו, פימפם ברחמים, לבוא לעזור לראות מה קורה, בן אדם הולך באוטוסטרדה. אולי הוא צמא, אולי הוא רעב, אולי נהרס לו הרכב, אולי הוא צריך טנק דלק, אולי הוא צריך טרמפ. והלב היהודי הרחמן לא נתן לו לבוא ולהמשיך, גם מתוקף תפקידו, וגם כי מה לעשות, אהוביי וידידיי, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, לכל אחד יש תחנה. הוא זיכה אותו למות באופן מסוים על קידוש השם, עם כל הצער, אבל הוא זכה למות קדושים באופן מסוים, שהוא נרצח רק בגלל שהוא יהודי, שזו מעלה גדולה מאוד. כבר באנו ואמרנו בשיעורים, יש כמה דרגות בקידוש השם, לא ניכנס בזה עכשיו. וכשהוא בא לעזור, רצח אותו המחבל יימח שמו וזכרו. נזכרתי בפסוק בפרשת כי תבוא, בספר דברים פרק ו' פסוק ו'. ויראו אותנו המצרים, ויענונו. מה זה ויראו אותנו? צריך לומר, ויראו לנו המצרים. כשבאים ומספרים מה עשו לנו, נזכרים בהיסטוריה מה עשו לנו המצרים במצרים, היה צריך לומר, ויראו לנו המצרים, ויראו אותנו? הסבירו בעלי המוסר דבר מבהיל, אהוביי וידידיי. ויראו אותנו, זה אומר, עשו אותנו רעים. המצרים, עם האכזריות שלהם, עם הנגיסה שלהם, עם הרדיפה שלהם, עם הבהלה, עם הצרות, הפכו אותנו שאנחנו נהיה רעים. איך? בדיוק כמו המחבל הזה, הארור הזה, יימח שמו וזכרו. הרי מה קרה עכשיו למעשה? אנשים יפחדו לעצור לאנשים שצריכים עזרה, שנמצאים בשולי הכביש, גם אם הם עם חזות חרדית, כי גם זה, יש התראות שהם מתחפשים לחרדים, גם זה הם מתחפשים לחיילים. היה מקרה של פיגוע לא מזמן שהתחפשו לחיילים עם רכב בצידי הכביש, מכסה מנוע מורם, והם מנסים לתקן איזה תקלה כאילו, ובעצם הם היו מחבלים, שכשמישהו בא לעזור להם, ירו בו וחיסלו אותו. זה נקרא ויראו אותנו המצרים. אותו עם ערבי, אותו עם ישמעאלי. הופכים אותנו לרעים. הופכים אותנו שלא נוכל להיות רחמנים, הופכים אותנו שלא נהיה בעלי חסדים. הופכים אותנו שנתעלם
לאונסנו, כי מפחדים, כי אתה לא יודע מי שהולך כאן בצד, אולי הוא עוד מחבל. אז אהוביי וידידיי, צריכים לדעת, גם על זה הם ייתנו את הדין, אותם מחבלים ארורים. כל ספק סכנה לא נכנסים. לא נכנסים. כל ספק סכנה לא נכנסים. אבל אהוביי וידידיי, צריכים לדעת, גם על הדבר הזה הם יאנשו. אל נקמות אדוני, אל נקמות זופיע. בזה שהם הופכים אותנו להיות יותר רעים. בזה שהם הופכים אותנו להיות כביכול, להתגבר על הטבע שלנו, להיות ביישנים רחמנים וגומלי חסדים. הם הופכים אותנו להיות כאלה שאנחנו צריכים להתעלם מלעשות חסדים. הם ייתנו את הדין אותם ההורים. אהוביי וידידיי, אבל זה לא פותר אותנו מכן לעשות חסד. כמה שיותר חסד עם הקרובים, כמה שיותר חסד עם אנשים שמכירים, בלי סיכונים. אנחנו כאן לפני חג הסוכות, אהוביי וידידיי. חייבים לבוא ולעזור לעניים כמה שאפשר. ארגון בעזרת השם קיבל על עצמו לעזור לפחות ל-10,000 נפשות, וככל הנראה כבר עברנו את זה. מקבלים בקשות מכל הארץ, הרמנו קמפיין לתרומות, כל מי שרוצה יתרום ישר בקישור שבאתר, מי שרוצה נשלח לו גם את הקישור. באים ועושים את זה כדי שעם ישראל יבוא, לא יהיה בן אדם רעב בחג. אנשים, נשים, חולים, זקנים, זקנות, אלמנות, אלמנים, יתומים, יתומות. מקרים קשים, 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 קשים. שלצערנו, אהוביי וידידיי, באו והפכו את עם ישראל לעם כאוב. וחובה עלינו לבוא ולדאוג להם. ולכן, אשרי מי שזוכה בדבר הזה, אשרי מי שזוכה בעניין הזה, לבוא ולסייע, ולא להיות רע, אלא להמשיך הלאה בעניינים של טובה וקדושה. למי שיש שאלות, בבקשה. כבוד הרב, ראיתי קרי בכיפור. מה לעשות? הגמרא אומרת בסוף מסכת יומא, אדם שרואה קרי בכיפור, ידאג כל השנה. ידאג כל השנה. אני מקווה שאתה שומר שבת, אני מקווה שאתה שומר את הברית. תקווה, התאים לתורה כל יום לפחות שעתיים תורה. ובעזרת השם, תזכה שהשנה הזאת תעבור אותה בשלום, ללא צרות, ללא בעיות ובשרות טובות. הרב, כמה זה רע לעשות קעקוע? זה איסור מהתורה. זה איסור חמור, כתובת קעקע לא תקנו במסרכים. יש בזה הרבה הרבה בעיות, הרבה הרבה עניינים, הרבה הרבה... איסורים, ולכן לא עושים. אני לא שומר שבת ואני נלחם בשמירת הברית. אהובי וידידי, לטובתך ולטועלתך. קבל על עצמך שמירת שבת, שמירת הברית, כל יום שעתיים תורה. בעזרת השם יתהפך מזלך לטובה, וגם אם חלילה נגזר עליך גזרה, יתהפך עליך לטובה. תקבל על עצמך, תרשום לי את שמך, ובעזרת השם נשמח לבוא ולהדריך אותך שיהיה לך שנה טובה ומתוקה ומבורכת. בעזרת השם. מה זה נפש בריאה? מה זו נפש משוחררת, כבוד הרב? נפש שמשוחררת מהתאוות שלה, משוחררת מהלחצים של חיי העולם הזה, משוחררת מהפחדים והדמיונות, ומחוברת לבורא. זה נקרא קרבת השם לי טוב, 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 קרבת השם לי טוב. מילים אדוננו דוד המלך, לחן ידידי ואהובי הרב ירון ראובן. אשמח לעזרה כבוד הרב, אני בחור חילוני חסר ידע, יש לי רצון אכן לידע, אהובי וידידי. יש לי רצון לעזור לך וברוך השם גם יש לי ידע. אשמח להדריך אותך בכל מה שאתה צריך. שמירת שבת, אתה נמצא עכשיו במצב שצריך יותר יותר לבוא ולהתעלות, במיוחד אחרי שראית הקרי ביום הכיפורים. ולכן אני אשמח לעזור לך, תפנה בפרטי, נדריך אותך. שמירת שבת, אסור לך לבוא, כל מיני עניינים של טלפונים, אסור לנסוע בשבת, לא חשמלים, תשים פלטה, מבשלים לפני כן. כל יום תבוא, תשב, תלמד. שתי הלכות מספר קיצור שולחן ערוך של ילקוט יוסף, ותקיים אותם. אם אתה רוצה שחברותה, ישתדל לסדר לך חברותה, תרצה איזה רב שיסביר לך, תרצה שאני אסביר לך, תשלח לי שאלות.
יש גם AI רבי של ארגון בעזרת השם. תוריד את האפליקציה, ככה זה נקרא, AI רבי של ארגון בעזרת השם, ידידי הרב ירון ראובן. אתה כותב שאלות, רוב השאלות יענו לך. אם לא, אתה יכול לבוא ולשלוח אליי ונשתדל להיות זמין. תפילין וציצית, האם זה גם התחלה טובה? זה התחלה טובה ומצוינת, אבל אהובי וידידי, שמירת שבת אתה חייב. שמירת שבת אתה חייב. אהובה וידידה, אם היא מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות, עוד עניינים של תורה ומצוות, שמחה בעניינים של מצווה. גם כשאדם עושה מצווה, תשמח. זכית יותר מהלוטו. אהובה וידידה, אם היא מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות, עוד עניינים של שאלות, אנחנו כאן בסייעת דשמיה, הבאנו את הרעיון שלנו, ובחסדי השם יתברך, כאן זה הזמן של שאלות. אני מקבל עליי שמירת הברית, אשריך יקותיאל, שתזכה בעזרת השם לביאת הגואל, חן וחסד ורחמים, משמי מרובמים, זיווג הגון משורש נשמתך, קדושה וטהרה כל ימיך, אמן כן יהי רצון. מי עוד מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות, אהובי וידידיי, שמירת שבת, שמירת מצוות, קדושה וטהרה, שבעזרת השם תזכה, מי מוכן לקבל על עצמו, בלי ספק, יזכה לחיים טובים ומבורכים, סוכות בעזרת השם ממחר בלילה. סוכות ישבו שבעת ימים. אהובה וידידיי, מי מוכנה לקבל על עצמה צניעות? מי מוכנה לקבל על עצמה? קדושה, טהרה, ששון ושמחה ישיגו, ונס ויגון והנחה. מה כדאי לאדם לעשות לפני ניתוח להצלחה? ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. לחזור בתשובה על העוונות, תפילה להתפלל, וצדקה. הם יעבירו את רוע הגזרה. סיגלית בת יפה גרציה רוצה ברכה לרפואת הנפש והגוף. מה את מוכנה לקבל על עצמך? כל תמונה שהיא לא צנועה, למחוק. מה זה תמונה לא צנועה? כל בחורה, כל אישה צריכה לחסות מהעצמות שכאן, מרפקים, כיסוי, ברכיים, כיסוי, ואשרים שמקבלת על עצמה צניעות. לימוד תורה בשבת, שעה שלמה, זו מעלה גדולה. האם אתה מוכן לקבל על עצמך כל יום, לא רק בשבת? כבוד הרב, למה ארצות גדולות, צרפת, גרמניה, עוקצות את ארץ ישראל הקדושה? פשוט, כי הם שונאי ישראל. עשיו שונא ליעקב. אשר כבוד הרב, כל הכבוד, כל הכבוד להשם יתברך. מה אתם מוכנים, אהובי וידידיי, לקבל על עצמכם? עוד צניעות, עוד קדושה, עוד טהרה, עוד בעזרת השם, קירוב הגאולה ורחמים. יש סיכוי שמלחמת גוג ומגוג תיפתח כבר בסוכות הזה. וכל מי שיהיה דבק בעניינים של אמונה ומצוות, בעזרת השם יזכה לגאולה השלמה. קבלת על עצמי להכניס את השבת 10 דקות מוקדם יותר. אשרייך ואשרי חלקך. קשה לי לשמור שבת במילואים. האם יש לך עצה, כבוד הרב? אם אתה בחזית, בשדה הקרב, אתה לא צריך. אתה מותר לך לבוא ולעשות כל מה שצריך למען עם ישראל. אם אתה לא בשדה הקרב, אז אהובי וידידי, אתה יכול לבקש עזרה מעם ישראל. ששמה, חיילים ועוד. למה אתם אומרים ככה להפחיד? זה לא מתאים, לא. מלחמת גוג ומגוג זה לא להפחיד. מלחמת גוג ומגוג זה הרשעים ימותו. אנחנו כאן, אהובי וידידיי, אומר הפסוק על מלחמת גוג ומגוג. כי יצפנני בסוכו, ביום רעה יסתירני. בסתר או הלא, בצור ירום ממני. אז אדרבה, כמה שאתם יותר תבואו ותחזרו בתשובה, אנחנו רוצים גאולה. נמאס מהמלחמות, נמאס מהצרות, נמאס מה... חטופים שמסכנים, כמה מנסים? אתם יודעים שהיום, היום, שר הביטחון פרסם, ישב עם משפחות החטופים. אתם יודעים מה הוא אמר להם? תחשבו, שר הביטחון של מדינת ישראל, מגיעים אליו חטופים, האחים, האחיות, ההורים, בוכים, בוכים, תעזור לנו. אתם יודעים מה הוא אומר להם? מה הוא אומר להם, שר הביטחון? תן להם תקווה. אומר להם, אין שום קצה חוט להחזיר את החטופים. זה אחרי שנה, כמעט שנה שהם שמה. כמה כואב הלב. לכן אנחנו מבקשים, אהובי וידידיי, בואו אנחנו, אתם תקרבו את הגאולה בעזרת השם. על ידי שאתם עוד תורה, עוד מצווה, עוד קדושה. סיגלית בת יפה גרציה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. שמחת חיים, דופק סדיר ותקין בזכות שמירת שבת שקיבלת על עצמך.
גם ללמוד הלכות של שבת, כדי שבאמת לא תיקשלי חלילה בשמירת שבת. אשריך ואשרי חלקך. אנחנו מאמינים בכל רגע שיבוא. פתאום יבוא אדון אליך לא אשר אתם מבקשים. ועמך כולם צדיקים, אבל ממש מעריכים את הדרך לחזק את עם ישראל. אהוביי וידידיי, ועמך כולם צדיקים, זה פסוק שנאמר אחרי שהרשעים יצאו מעם ישראל. לצערנו יש רשעים בעם ישראל. למשל, הפרופסור השוטה הזה שבא והתגרה ביום הכיפורים. בעזרת נשים, בין נשים צדקניות, שבאו, רוצים להתפלל. עם גלידה, לאכול להם. עשיתי על זה שיעור, אתמול. הפרופסור שאכל גלידה בכיפור. תראו שם, לצערנו יש הרבה ערב רב. הרבה ערב רב, שהקדוש ברוך הוא יסיר אותם מאיתנו. בסדר? הרב, אני רוצה לקבל ציצית. האם תוכל לתת לי הסביר מתי מתפללים, מתי שמים ומאיפה קונים? אהובי וידידי, ציצית, יש ציצית תלית קטן, שזה תמיד על הבגן. שם אותה מתחת החולצה, יש כאלה ציצית גופייה וכו' וכו'. ציצית הזאת תמיד עליך. גם בלילה שלא חייבים, תשים. תלית גדול, זה נקרא תלית. איך מתעטפים בתלית? תרשום ביוטיוב, תראה סרטון שלי. גם בדף של הטיק טוק יש לי סרטון ישן, איך מתעטפים בתלית. זה שמים על הגוף, מברכים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קדשן בדוצה וציוונו להתעטף בציצית, ובזה הם פותרים גם את התלית קטן. אשריך נועם אהובי, בעזרת השם אתה בדרך הטובה, מקבל על עצמך את הדברים הללו, בעזרת השם, להגדיל תורה ולהדירה, לקדש שם השם, ולפאר שם כבוד מלכותו. כבוד הרב, הלולב שלי ארוך מדי, אם מותר לי לגזור אותו, תלוי. אם זה מלמטה, יש הרבה ענף, לא עלים, ענף, ענף עץ שלא מחוברים אליו עלים, אפשר לגזום אותו. אבל לא מלמעלה. אתה חותך אותו מלמעלה, אתה פוסל אותו. אם אתה תחתוך אותו באמצע הלולב, העלים ייפרדו, יש סיכוי שלא יישאר לך לולב בכלל. ואם אתה מסתבך, תיקח גדול. כבוד הרב, למה קוראים לזה ציצית אם זה תלית? אני מתכוון לתלית. תלית זה השם של הבגד, ציצית זה החוטים. בסדר? אהובי וידידיי, מי מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות? אתם בנות ישראל שעליכם נאמר, בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו, בזכותן עתידים להיגאל. כבוד הרב, האם צריך לברך על תוספי תזונה? אם יש להם טעם, כן. יש כאלה שייק חלבונים למיניהם, שיש לזה טעם וניל, אתה מברך עליו שהכל נהיה בדברו. כמובן צריך גם שיהיה כשר. נועם, אני רואה שאתה ברוך השם מוכן לקבל על עצמך את נועם עול המצוות, תהיה בקשר איתי, נשמח לעזור לך באהבה ובשמחה, כל מה שתצטרך, כמובן מיותר להגיד בחינם, אבל, ובכל אופן אני ממליץ לך להתקין את האפליקציה של AI רבי, שם תוכל לבוא ולשאול שאלות, וזה גם בעברית כמובן. קודם בבוקר אני קורא מודה לי לפניך, זו מעלה גדולה, נכון, זו מעלה גדולה, אחרי זה נוטלים ידיים, ברכות השחר, ברכות התורה, ו... תפילה, תפילין. אשמח שתיתן לי יש קשר. כמו שאמרתי, רצון יש ידע אין. כאן, בטיק טוק, בפרטי, תוכל גם בתגובות של הסרטונים שלי ביוטיוב, תוכל גם בדרך דף הפייסבוק, תוכל גם במייל לשלוח אליי. אם אתה רוצה חברותה טלפונית, תיצור איתי קשר, גם נשתדל לעזור לך. רב שידריך אותך באהבה ובשמחה. אבל אתה צריך להיות רציני. תעשה ותצליח. כבוד הרב, אם אני מתארח, האם לבנות סוכה? הרי מסתבר מאוד שאתה לא תתארח כל השבעה ימים. צריך לאכול ולשתות ולישון בסוכה. לכן כדאי שתבנה לך, שגם כשאתה תחזור הביתה, תוכל לישון בסוכה. כבוד הרב, למה אתה בטיקטוק? אתה לא רב. רגע, אז אני רב או לא רב? מה עושים בטיקטוק? מה עושים בפייסבוק? מה עושים באינסטגרם? מה עושים? מה עושים? אתם יודעים בשביל מה עושים? מצילים נפשות. שולים נפשות מהגיהנום. ובקרוב בעזרת השם, יש סרטון הפתעה. כמה נפשות הצלחנו להציל כאן. אהובי וידידיי, תהילים בשבת בבוקר, אשריך ואשר חלקך. אבל חייב ללמוד תורה. כבוד הרב, האם למחוק את הטיק טוק? אם אתה חוטא, כן. אם אתה חוטא ורואה דברים אסורים, כן. אם אתה רוצה לשמוע שיעורים שלי, יש לך גם ביוטיוב, אתה יכול להוריד שיעורים מיוטיוב, אתה יכול גם לבוא ו... לשמוע את זה בסאנקלאוד, נראה לי קוראים לזה, שמע ועוד. תודה הרב, מודה לך מאוד, אני רוצה להתחיל בהדרגה, תפילין וציצית לאט לאט לשלב שבת. אהובי וידידי, שבת זה לא קשה. שבת זה סך הכל לנוח, לא לעשות. זה לא קום ועשה, זה שב ואל תעשה.
אתה אוכל ואתה שותה ואתה נהנה ומותר לך לטייל בלי רכב. אתה הולך ואתה חוזר. יש הרבה הרבה דברים. נשמח לעזור לך ולהיות לצדך באהבה ובשמחה כמה שרק תרצה. ברוכים תהיו אהובי וידידיי, השם עמכם גיבורי החיל, שהשם ייתן לכם כל משאלות לבכם לטובה ולברכה בזכות הקבלות הטובות שקיבלתם על עצמכם, להתחזק בעניינים של תורה ומצוות קדושה וגמילות חסדים. מי מוכן ומוכנה לקבל על עצמה או לקבל על עצמו עוד קבלה לעניינים של תורה, עוד קבלה בעניינים של מצוות, עוד קבלה בעניינים של קדושה, עוד קבלה לקרב את הגאולה. ברוכים תהיו להשם אהובי וידידיי. כבוד הרב, אני מבזבז פה זמן בטיקטוק, חבל לי על הזמן. נכון אהובי, אז חבל על הזמן. אם אתה רוצה לשמוע את השיעורים שלי, אפשר בסאנקלאוד, אפשר ביוטיוב, במקום שלא תבזבז בו את הזמן. כבוד הרב, אני חולה דיכאון, מה לעשות עם הכדורים? אהובי וידידי, תשמע שיעורים של מרן הרב עובדיה. זה יעזור לך. האם מותר ללמוד בשבת ללא חשמל? חשמל, אין בעיה ללמוד לאור החשמל. אתה מדליק את החשמל מיום שישי ולא מכבה אותו. ואין בעיה לבוא וללמוד לאור החשמל, לקרוא, לא מהמחשבים, לא מיוטיוב, לא מספר. אם תרצה, שלח לי את הכתובת שלך בפרטי. אני בעזרת שמשתדל לשלוח לך חבילה של ספרים, תקרא, תחכים, בחינם, בחינם, אהובי וידידי. אני לא בא לבקש ממך כסף. לא תרומות, לא כלום. אני רוצה לעזור לך להציל את נשמתך בעולם הזה, בעולם הבא. שיהיה לך חיים יפים, חיים מאושרים, חיים שמחים, חיים מתוקים, חיים מלאים, קדושה ובטהרה. אם הם מדליקים, המשפחה החילונית שלך, חשמל בשבת, טלוויזיה, לא אכפת לך. אתה בשלך. אתה בשלך. בסדר? הקרי בכיפור העיר אותי, ברוך השם. אם זה, זה היה שווה. אתה חייב, חייב, חייב לבוא ולעשות לעצמך את הדבר הזה, ובלי ספק, בעזרת השם, יהיה לך הצלחה וכל הישועות. יש הרבה אשכנזים שלא משתמשים בחשמל בשבת, כיוון שהוא באופן של חילול שבת. אבל מרן הרב עובדיה מקל בזה, כיוון שהוא אומר שכיוון שהחשמל הוא נעשה גם לחולים, בעניינים של פיקוח נפש, אז באופן כזה זה מותר. האם יש לכופרים בתל אביב חלק לעולם הבא? כל כופר שכופר באחד ב-13 עיקרי לאמונה, אין לו חלק בעולם הבא. אהובה וידידיי, ברוכים תהיו להשם, השם עמכם גיבורי החיל, תזכו בעזרת השם לשפע, ברכה והצלחה, גאולה וישועה. בסייעת הדשמאי, אהובי וידידיי, אנחנו כאן עומדים בפני סיום. כל מי שרוצה באמת עזרה בעניינים של קדושה הטהרה, אני רוצה לחזור בתשובה, זה מה שהלב שלי רוצה ואני אגיע לזה. אהובי וידידי, נשמח לעזור לך. כל מי שרוצה בעזרת השם או רוצה, יש גם רבניות שבעזרת השם יעזרו לכם, בעניינים של תורה, ובעזרת השם, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו ושלום. ברוכים תהיו להשם וכל טוב שבעולם. בסייעתא דשמיא, אנחנו כאן בחלוקה הגדולה של ארגון בעזרת השם, לאורך כל הדרך. כל המוצרים שיש כאן, החלוקים בחינם במשפחות נזקקות. ברוך השם, למעלה מ-10,000 נפשות נעזרו על ידי ארגון בעזרת השם, ממוצרי יסוד, מוצרי בסיס, עד בשר ועופות ודגים, הכל בצורה מאוד מאוד מכובדת, כאן ברחבי ירושלים, לאורך כל הרחוב. יש כאן חלוקה מאוד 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 מכובדת, מפוארת, תכף יבואו האנשים, בעזרת השם יקבלו כל אחד קרטון, ארון סגור, בצורה מאוד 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 יפה ומסודרת, הודות לידידנו, הרב ירון ראובן, שיהיה בריא, יושב ראש הארגון, ובזכות כל התורמים שמסרו נפשם, ובאו וסייעו לבוא לעזר השם בגיבורים, ותרמו את הדברים הנפלאים הללו, שבחג הסוכות לא יהיה אף אדם רעב. בין אם הוא זקן, ניצול שואה, אלמנה, יתומים, אלמן, יתומות, הכל הגיע לארגון בעזרת השם, וזה התוצאות שלכם, שזה מקום אחד שברוך השם מיני רבים שזכינו לעשות. תודה רבה. יושבים ומתפללים, וליד זה כל הרחוב מלא סלי מזון. כל הקרטונים הזה, הכל יהיה מלא. ראש הארגון הרב ירון בן דוריס,
יהי רצון שבכל אשר לפני העיר אסכים להצליח, למעלה, ייתן לו הקדוש ברוך הוא שפע גדול של פרנסה טובה, נגדל בתורה ויראת שמיים, אמן כן יהי רצון. שנה טובה, everyone. I hope you had an amazing Rosh Hashanah and Yom Kippur. And now that the judgment is behind us, we want to show HaKadosh Baruch Hu that our hearts are better, are cleaner, and we want a beautiful year. And we want to celebrate this holiday and fulfill the obligation from the Torah to be with complete happiness during the holiday of Sukkot. V'samachta b'chagecha is a verse in the Torah where Hashem commands us to be happy during Sukkot. But how can we be completely happy when we know that there are still thousands of poor Jewish families in Eretz Yisrael that do not have food to eat during this holiday? Needless to say, struggling the rest of the year. Over the last couple of weeks, our Be'ezrat Hashem organization has done everything we possibly could to help Am Yisrael eat, to help Am Yisrael learn Torah, to help Am Yisrael both spiritually and materially. We had 3 Siyum HaShas events, one before Rosh Hashanah, one after Rosh Hashanah, and one after Yom Kippur. This brought tremendous strength to Am Yisrael, especially during this time of war, as we see the open miracles, Baruch Hashem. In addition to that, as you saw from the videos, there were food distributions in several locations, in Yerushalayim, in Bnei Brak, Netanya, and several other locations where we helped hundreds of families of widows and orphans that simply needed food. Not because they needed extras, but simply they had nothing else. There are many other stories of different people that needed our help, and we did whatever we could. And instead of reaching to 10,000 people and feeding them, we actually reached nearly 12,000, Baruch Hashem. In order for us to show HaKadosh Baruch Hu that our hearts have improved, are cleaner, especially after this judgment of Yom Kippur, we want to make Am Yisrael happier. Please help us by helping Am Yisrael. Contribute to the campaign. Show HaKadosh Baruch Hu that it's not only in words that we say that we love Him and we care about Him and we love Am Yisrael and we care about Am Yisrael, but rather, we're putting our money where our mouth is. Contribute to the campaign as generously as you possibly could so we could reach even more people, so we could help even more people during this holiday, because there's quite a few other locations that we want to get to. There's quite a few other families we want to get to. And instead of reaching just 12,000, perhaps we can get to 15,000 families, maybe 20,000. The key is to do as much as we possibly can to really express how happy we are. We want to make Am Yisrael happy. Thank you very much. May Hashem bless each and every one of you, 1,000-fold of whatever you donate to this campaign at this time. Kol tov, b'chah v'hatzlacha.